ביחד. השירה היא אקפלה, כמו שאתם מבינים, בלי מוזיקה, בלי ליווי, אז קבלו אותנו במחיאות כפיים, כאילו, מה זה? התכנסנו כאן כולם, עם עידו לחגוג היום, מסיבת בר מצווה זו לא סתם עוד מסיבונת, התבלבלו בלי חוכמות, עידו קרא את ההפטרות, וזרקנו סוכריות וטופי וגם גומי. כדורסל הוא משחק, את המסורת ממשיכים, עם האבא וכולנו מוחאים כפיים, טלוויזיה ומחשב, בילויים ונסיעות, עידו כאשר אתה פשוט המלך, פשוט המלך. זהו עידו עם העיניים הכחולות, יורש העצר שלה כאשר עם חמוד אהוב מאוד. עידו דו דו דו, מזל טוב מכולנו,